איתו בוא נלך עכשיו להסתכל במרחקים האבודים כאן בנמל אין שום סיכוי לטבוע באוניות מסע מוגנות במים הכבדים מעבר לפינה יש בר קטן באים רק כמה נוודים קפואים פסנתרן לבוש טוקסידו יד שנייה שער כמה דומה האהבה לגעגועים היי טוב תגיד לי מה נכון גם בכניסה לגן העדן הם גובים תשלום קבל אותי בחזרה למרות הכל הבנתי כבר ולא הבנתי כלום היי טוב קנה קש בוער מדליק את חלונות צורה איך אתה מצליח תמיד להיות בסדר משגיח על הטוב מפני הרע ולפסנתרן יש ורד מדמם נעוץ בכיס מלא מעל יפזר בדיחות כמו סוכריות על הרצפה אחר כך ירסק וידוי כאב היי טוב תגיד לי מה נכון גם בכניסה לגן העדן הם גובים תשלום קבל אותי בחזרה למרות הכל הבנתי כבר לא הבנתי כלום הוא יפזר בדיחות כמו סוכריות על הרצפה אחר כך הוא ירסק וידוי לגן העדן הם רופאים שם תשלום קבל אותי בחזרה למרות הכל הרבנתי